סוף יום עבודה, יחסית מוקדם, הנגר התקין את הארונות והשיפוסניק שם את החרסין היפה הזאת, תמי 4 התקין את תמי 4, זה התוספת של ארונות עם עץ אלון למעלה של הנגר, שזה יהיה פה מחר אחרי הצבע. זה מוזז לפה, קל להזיז את זה. הבית נראה צצה. היום בשעה 9 מגיע מנקה, והוא ינקה את הכל. את ההשפעה הגסה היא נלקחה כבר. ופה הנגר הוסיף לבקשת השיפוצניק את המדרגה הזאת ששומרת על הצנרת של המים שמגיעים למזגן. פה יותקן המתלה כביסה. ככה נראים החלונות. פה יש פתח עבור במידה ויש דליפת גז, אבל על הפתח הזה אילן, איש האלומיניום והויטרינה, ישים רשת טובה. פה התקנו, שמנו עוד ארון שהיה לי, ויש לי כמובן אחרי שבוע לשים מעצורים. המעצורים נראים ככה לדלתות, כדי ש הדלתות לא יקבלו מכה וגם לא יערסו קיר או מה שלא יהיה. פה האיש האלומיניום ישנה את החלון הזה לפתיחה צידית, ואז אני יכול להכניס את הארון שידות שיש לי כרגע במטבח פנימה לפה. זה מחסן בתוך מחסן. את ה יצירות האומנות האלה, החשמלאי יבוא להתקין אותם. את הנחושת, זה יהיה פה מעל הטלוויזיה, ואת היונים בקיר המעוצב יפהפה בסלון, שם. החדר הזה ממתין למי? לדברים. מחר ההובלה כוללת אריזה. אנחנו נצטרך רק לפרוק. פה הסתיים הקיר גבס, פה תהיה הטלוויזיה, ומה נותר לנו? רק ליהנות. כמובן, הניקיון היום בשעה 9 בלילה. מחר אותו מנקה יגיע לדירה שאני עוזב אחרי הצהריים, אחרי שההובלה תסתיים, וינקה את הדירה שם, ולמחרת אני מחזיר את המפתחות ומצלמים את המונים, ואני עושה התחשבנות עם בעל הדירה. אז יאללה, רואים את הסוף, ההתרגשות רבה, ובאמת יש על מה.